אוקיי, מה עשינו לפני פסח? התחלנו עם שיטה 5 כבר, או אנחנו סיימנו עם שיטה 4, נכון? סיימנו את שיטה 4, נראה לי. טוב, עכשיו מתחילים עם שיטה 5 עכשיו. אוקיי, אם אתם שוחים בשיטה 3, דיברנו על משוואת ליניארי והומוגני, נכון? חזרה. שיטה 3. זה היה mother linearly, linearly homogeny, homogeny. וזה היה משהו כמו y tak שווה fx כפול y, והפתרון של המאדר הזאת היה פשוט y שווה למדה e בחזקת f of x, ו-f גדול היה הפונקציה הקדומה, נכון? ולמדה זה פשוט מספר ממשי. ועכשיו אנחנו בשיטה 5, נדבר על מדרים מאותה צורה, זה ליניארי, אבל לא הומוגני, אוקיי? שיטה 5. עכשיו זה משוואה מדר וייס גדול של איקס מייצג? f of x? אתה מדבר על זה? f, כן, זה f קטן. f קטן. זה פשוט שה-f גדול של x זה הפונקציה הקדומה. אם אתה כותב הנגזרת של f גדול שווה f קטן, אוקיי? זה פשוט הפונקציה הקדומה. בסדר? ובדרך כלל אני אכתוב את זה ככה, שהפונקציה הקדומה עם עוד גדולה, ופונקציה רגיל זה עוד קטנה. אוקיי? mother linearly. ליניארי ולא הומוגני. זה פשוט אותו פונקציה y tak שווה fx y עכשיו, אבל עכשיו יש לנו פה פלוס gx, וה-gx זה בכלל ה-gx המדר לא הומוגנית, אוקיי? חוסר הומוגניות. אוקיי, ועכשיו אנחנו עושים משהו, טריק כזה, שמשתמשים הרבה פעמים במדר, ונראה לי הראשון שחשב על הטריק הזה היה לגרנג', נראה לי, אבל אני צריך לבדוק. ומה אנחנו עושים? אנחנו לוקחים את הלמדה פה ואומרים, אוקיי, עכשיו למדה לא מספר, פשוט מספר, אבל למדה הוא פונקציה, אוקיי? למדה הוא פונקציה של x, אנחנו משתמשים משהו שקוראים וריאציית הפרמטר.
אוקיי, וריאציית. וריאציית הפרמטר. למדה, so במקום למדה מספר, אנחנו משתמשים למדה של פונקציה של x. אוקיי, אפשר לעשות את זה, וזה טריק מאוד שימושי, ונדבר על זה כמה פעמים בקורס. So, עכשיו במקום הפתרון y שווה למדה כפול e פרסקת fx, אנחנו משתמשים את האנסץ, של y של x שווה למדה, פונקציה של x, e בחזקת fx, ובוודאי אנחנו צריכים לדעת מה הנגזרת של y, וזה פשוט כלל ה... איך קוראים את זה? שרשרת, נכון? כלל השרשרת? כן. זאת אומרת שפה יש לנו הנגזרת של למדה. הנגזרת של מכפלה פשוט. כן, נגזרת של למדה. נגזרת של למדה כפול e בחזקת fx, אבל עכשיו אנחנו גם צריכים לכתוב את הנגזרת של e בחזקת fx, נכון? זאת אומרת, זה למדה x כפול הנגזרת של e בחזקת fx. גיא, מה זה? f קטן. מה? לא? f קטן, נכון. זה פשוט f קטן. e בחזקת f גדול של x. אוקיי. טוב, עכשיו אנחנו גם יודעים שהנגזרת של y צריך להיות, זה כתוב פה, צריך להיות fxy פלוס gx, אוקיי? אז אם אנחנו משתמשים מה שנתון שy tag שווה fxy פלוס gx, עכשיו אנחנו קיבלנו שני משוואות של y tag, נכון? שני משוואות של y tag, ואנחנו צריכים, אנחנו יכולים להשתמש אותם, ובמקום, עכשיו במקום, במקום y, okay, במקום y אנחנו כותבים fx, so עכשיו במקום y אנחנו כותבים את למדה x e בחזקת fx פלוס g של x, ועכשיו אנחנו מסתכלים על שני המשוואות האלה, זה וזה, ואנחנו רואים שפה כתוב למדה x, fx e בחזקת fx, גם כתוב פה, ובצד הזה כתוב למדה tag של x, e בחזקת fx, ופה כתוב gx, אוקיי? אז עכשיו אפשר לכתוב, ואנחנו רואים ש-GX, okay, GX צריך להיות שווה, מה? למדה טאק X E בחזקת FX גדול, נכון? כולם רואים את זה? לא עשינו כלום, רק וריאציית הפרמטר, עשינו נגזרת של y, וקיבלנו ש-gx צריך להיות הנגזרת של למדה כפול e בחזקת הפונקציה הקדומה של f of x. So, זה אומר שהנגזרת, כן?
שאלה? אורי? אפשר שאלה בבקשה? כן, כן, בטח. אוקיי, אז בעצם אם הבנתי נכון מה עשינו פה, אתה בעצם ניחשת את הפתרון לפי שיטה 3, ואז השגת בעצם שתי משוואות שפשוט היית יכול להשוות ולהיפטר מה-fx, ואז גילית בעצם את gx, נכון? כן, כן. כי אנחנו, אוקיי, אנחנו, רואים, אנחנו רואים ששיטה 3 ושיטה 5, אלה דומות, נכון? So, וקיבלנו כבר את הפתרון של שיטה 3, so למה לא... משתמשים את פתרון של 3 לפתור את מדרים משיטה 5. זה הרעיון, אוקיי? ואנחנו משתמשים okay. במקום mm-hmm. למדה את וריאציית הפרמטר, למדה, במקום למדה אנחנו משתמשים למדה שפונקציה של x. Good. So, למדה, הנגזרת של למדה, פשוט gx, היא בחזקת מינוס fx, נכון? ואיך אנחנו מקבלים את הלמדה עכשיו? מישהו? יונתן? עושים אינטגרל, אבל בעצם נכון. קיבלנו מישהו נכון. מיארית. נכון, נכון. לא, זה מספיק. לפי שיטה 3. לאט לאט. So, קודם כל אנחנו עושים אינטגרל פה, gx e בחזקת מינוס fx dx. עוד משהו? פלוס קבוע, נכון? פלוס קבוע c, ואנחנו קוראים את כל האינטגרל כזה, אנחנו קוראים hx, אוקיי? Okay. So, עכשיו קיבלנו את הפתרון שלנו. אתם רואים את זה? כי אנחנו רק צריכים לדעת מה הלמדה כזה, אוקיי? Okay? וקיבלנו עכשיו שהלמדה פשוט האינטגרל של g of x. So, אם אנחנו כותבים את זה עוד פעם בסיכום, סיכום שיטה, יש לנו פונקציה או יש לנו פונקציה yx ואנחנו משתמשים את האנזץ למדה x e בחזקת f גדול של x ואנחנו מקבלים בסוף את הלמדה, אוקיי, הלמדה זה כתוב פה, למדה זה hx פלוס c, נכון? זה הלמדה של x, וכפול e בחזקת fx. נכון, אני רק כתבתי במקום הלמדה פה, אני כתבתי מה שקיבלתי בשביל הלמדה. וזה פשוט c e בחזקת fx פלוס h שפונקציה של x e בחזקת fx וה-z, ה-c כזה זה פשוט מספר ממשי. So, אנחנו רק צריכים לדעת מה הפונקציה הקדומה של fx, so f tag x שווה fx, וה-hx אנחנו מקבלים דרך האינטגרל של הפונקציה gx e עכשיו בחזקת מינוס הפונקציה הקדומה של fx. נכון? זה כל מה שאנחנו צריכים. עכשיו אנחנו עושים כמה דוגמאות שאתם רואים איך יפה כל השיטה 5. אוקיי, יש קודם שאלות על זה? שאלה?
לגבי מה שאמרת שהפעם זה מדע לינארי אבל לא הומוגני, איך, כאילו פעם קודמת אם אני לא טועה אמרנו שהומוגני זה זה שמכפילים בלמדה ואז זה יוצא החוצה עם למדה בחזקת Q או משהו כזה? לא, לא, זה היה בשיטה 4, דיברנו שהיה לנו P ו-Q, נכון? את זוכרת שהיה לנו P ו-Q? כן, ואמרנו שזה הומוגני מאותו סדר, אם יש להם אותו Q. כן, כן, אבל פה אנחנו לא צריכים לעשות את זה, כי אין לנו מדר מצורה הזאת, אוקיי? אז אין לנו פה פונקציה PXY ו-QXY, אוקיי? זה שיטה אחרת, זה... אז איך אנחנו יודעים כאן אם זה הומוגני או לא? כאילו... את רואה את זה, את רואה שאולי אנחנו עושים כמה דוגמאות, אוקיי? כמה דוגמאות, ואחר כך הילד נדבר עוד פעם. אוקיי, תודה. אוקיי? So, קודם כל, דוגמה א'. אפשר שאלה קצרה לפני שאנחנו מתקדמים? כן. אוקיי, איך יודעים שזה לא לינארי באמת? זה אותו שאלה... כדי שזה יהיה לא לינארי. זה אותו שאלה של הילד, נכון? זו אותה שאלה, היא לא אמרה הומוגנית, אבל היא דיברה על הומוגניות. כן, אבל... So, אמרתי, פה, תסתכלו על שיטה 3 ושיטה 5, אוקיי? זאת אומרת, אנחנו מניחים שזה ככה. מניחים שזה ככה לצורך השיטה. אוקיי, סבבה. כן, כן, כן. So, אתה רואה שפה יש לנו רק הטורם GX, אוקיי? זה אומר שאין Y שם, אוקיי? זה אומר שהפונקציה לא הומוגני. כי אין שם Y. אוקיי, סבבה. אין שם Y. אוקיי, דוגמה. Y טאק שווה 2XY פלוס, עכשיו, זה הומוגני או לא הומוגני? הומוגני. הומוגני, נכון. אבל אם אני כותב עכשיו פה פלוס 2X מינוס 1 E בחזקת X, עכשיו מדר לא הומוגני, נכון? זה GX שלנו. בכלל ה-GX, הפונקציה לא, המדר לא הומוגני. So זה GX, וזה FX, ואני אתב את זה פה, זה לא הומוגני, בכלל ה-GX, הומוגני. ועכשיו אנחנו פשוט משתמשים מה שכתוב פה איך אומרים? קופסה, בבוקס כזה. Okay, אנחנו פשוט משתמשים את הרסיפי שלנו, מתכון. יש לנו FX. אני יכול לשאול שאלה רגע? כן, כן, גיא. מה? זה קריטי, זאת אומרת, זה לא סימטרי. F של X ו-G של X הם פונקציות שונות. G של X זה תמיד הפונקציה הלא סימטרית, נכון? כן, אבל זה לא משנה. כל כך. אני יכול להחליף ביניהם גם? כאילו לא, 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 אתה צריך להשתמש כל מה שכתוב לפני ה-Y פה, אוקיי? זה ה-FX. וכל שמה כתוב בלי Y, אוקיי? זה ה-GX. זה אתה צריך לעשות כל הזמן, אוקיי? זה חשוב, זה חשוב. כי מה-FX אתה מקבל את הפונקציה הקדומה שאתה צריך להשתמש באקספוננט, אוקיי? So, אם f קטן של x שווה 2x, מה הפונקציה הקדומה? איתי, פונקציה הקדומה? x בריבוע. נכון, x בריבוע. So, סיימנו עם הפונקציה הקדומה, עכשיו hx. הילד, את רוצה? מה hx? אתה לא שם קבוע ב-FX? לא, למה קבוע? לא, לא, זו פונקציה קטומה, זה לא אינטגרל. אתה צודק, אם אנחנו נדבר על האינטגרל, זה צריך להיות פלוס C, אבל זה פשוט פונקציה קטומה, אוקיי? אוקיי? אז איילת, את...
צריך לעשות את האינטגרל של ה-G של X כפול ה-E בחזקת מינוס F של E. אוקיי, טוב, אז מה אנחנו כותבים? אנחנו כותבים את ה-GX, נכון? מה זה ה-GX? 2X מינוס 1, עכשיו כפול E בחזקת X, זה GX, מה עכשיו, מה עוד אנחנו צריכים לכתוב פה? כפול E במינוס X בריבוע. נכון. חלקי שתיים, נכון, X. GX. אוקיי, אז אני כותב את זה קצת יותר יפה, זה x מינוס x בריבוע dx. אוקיי, מה האינטגרל של e בחזקת מינוס x בריבוע dx? איך קוראים את האינטגרל כזה? מינוס שני x, e בחזקת מינוס x בריבוע. לא, זה לא כל כך קל. זה האינטגרל של גאוס. אנחנו משתמשים את זה הרבה בתרמודינמיקה ובסטטיסטיק בפיזיקס, וזה האינטגרל של e בחזקת מינוס x בריבוע, זה לא, לא, זה קצת עבודה להראות את זה, אבל זה לא פשוט לפתור, אוקיי? זה שורש פאי בסוף, אבל אם אתם רואים משהו מצורה אי... רואים שהנגזרת כפולה הזאת, לא? רק שנייה. אז אם אתם רואים משהו אי בחזקת מינוס x בריבוע, אתם צריכים להיזהר, אוקיי? So, אבל פה אנחנו רואים משהו מאוד יפה, אוקיי? מאוד יפה, שאם אנחנו כותבים לדוגמה, so, אתם יכולים עכשיו לפתור את זה דרך האינטגרל של גאוס, אבל אנחנו רואים משהו יותר קל פה. אנחנו רואים שאם אני כותב את הנגזרת של e בחזקת x מינוס x בריבוע. מה הנגזרת של x מינוס x בריבוע? זה 1 מינוס 2x כפול e בחזקת x מינוס x בריבוע. אוקיי. יפה. אוקיי, אז יש לנו פה 1 מינוס 2x, ופה יש לנו 2 מינוס 1x, אוקיי? Okay? אז זה אומר שהנגזרת פשוט מינוס 2x מינוס 1 היא בחזקת x מינוס x בריבוע, אוקיי? אז כל האינטגרל, מה האינטגרל עכשיו? מה hx? פשוט מינוס... מינוס האקספוננט. מינוס בריבוע. נכון. אוקיי? Okay? לא צריך לעבוד קשה עם האינטגרל של גאוס. אתם רק צריכים, לפני אתם מתחילים לעבוד קשה, תסתכלו על על המשוואה, אוקיי? עם הפריפקטור משהו כמו הנגזרת או מינוס הנגזרת של הפונקציה. אוקיי, אז עכשיו קיבלנו hx, אז מה הפתרון? מה הפתרון בסוף? ראות, שלום. לא, עכשיו זה מאוד קל. את רואה את הפתרון פה, בבוקס כזה? So yx שווה c, את רואה את זה פה? אני? כן. האמת שהיה לי בעיה באינטרנט, אז רק כאילו הצלחתי להיכנס. אוקיי, סליחה. אבל אפשר לעשות ביחד, אוקיי?
So, פה כתוב שהפתרון yx שווה c כפול e בחזקת f גדול של x פלוס hx e בחזקת fx, נכון? את רואה את זה. נכון, ראות? כן. אוקיי, okay, so עכשיו יש לנו הכל בדף. So אנחנו כותבים קודם c, e בחזקת פונקציה קדומה של fx. מה זה הפונקציה הקדומה? זה כתוב פה. אוקיי? Okay. x בריבוע. מה עוד? מה עוד צריכים לכתוב? hx, אוקיי? מה זה hx? מינוס e ו-x מינוס e בריבוע. כן, hx כתוב פה, אוקיי? hx קיבלנו פה, זה מינוס e בחזקת x מינוס x בריבוע, ומה עוד אנחנו צריכים לכתוב? כפול e ו-x בריבוע. נכון, כפול e בחזקת x בריבוע, וזה הכל, אוקיי? ואת ה-C אנחנו מגלים לפי זה תנאי התחלה, או זה נתון שעברו לנו בשאלה עצמה? כן, תלוי, תלוי ב, ב, בתרגיל. בדרך כלל אתם רק כותבים את, את ה-C כזה ו-C, ו-C, ואתם כותבים ש-C מספר ממשי. אז עכשיו אנחנו כותבים את זה קצת בצורה יותר יפה. זה c e בחזקת x בריבוע, וזה פה, נכון, e בחזקת x, נכון? וc r, וזה הפתרון שלנו, וזהו, אוקיי? סיימנו. זה הפתרון. יש שאלות על זה? תוכל לחזור למה f של x כאילו הקדום זה בלי c? כי זה, יש הבדל בין, אם אני שואל, מה הפונקציה הקדומה של 2x, אוקיי? So if fx שווה 2x, מה הפונקציה הקדומה? הפונקציה הקדומה זה x בריבוע, אוקיי? או אם אני שואל מה האינטגרל של 2x dx. האינטגרל של 2x dx זה x בריבוע פלוס c. אבל הפונקציה הקדומה זה פשוט האינטגרל בלי ה-c, אוקיי? אבל הפונקציה הקדומה היא יכולה גם להיות x בריבוע נגיד ועוד 3, לא? זה גם היה נותן 2x. כן, כן, אבל זה הפונקציה הקדומה זה זה רק מה שתלוי ב... איך... זו האינטגרל זה המשפחה של כל הפונקציה הקדומות, אוקיי? אפשר להגיד את זה ככה. אז כשעושים את ה... כאילו f של x ו-g של x רוצים למצוא את הקדומה, אז צריך כאילו בלי להוסיף את הסף של קבוע. נכון. את רק כותבת את ה... את... את האינטגרל עם c שווה 0, אוקיי? אם את רוצה לחשוב על זה ככה. אוקיי, דוגמה. אז רגע, סליחה שאני, ב-h של x, אז למה היינו צריכים להוסיף c? איפה? היה איפה שהוספנו c עם הלמדה x, שעשינו אינטגרל. בקורס עשינו אינטגרל פה. עשינו אינטגרל, ואם את כותבת אינטגרל בלי... בלי כפולות, את צריכה לכתוב פה את ה-C. אבל כאילו גם כן חיפשנו פונקציה קדומה, לא? כאילו, לא, זה האינטגרל, זה לא פונקציה קדומה. פונקציה קדומה זה פשוט פונקציה קדומה. אם אתם רוצים, אני מדבר עם המתרגלים ש... הם בתרגול תדברו על
הבדל בין אינטגרל בלי כפולות ופונקציה קדומה. אם אתם רוצים, אני נדבר עם פנייה ודייבד. אוקיי, אם זה לא... אבל זה מאוד פשוט, אוקיי? הילד, מאוד פשוט. פונקציה קדומה זה בלי עשייה, לא, אני כאילו לא מבינה מתי אתה מחליט שזה פונקציה קדומה, כי גם כאן עשינו מלמדה טאג ועברנו ללמדה... לא, אבל אנחנו לא שואלים מה הפונקציה הקדומה של למדה, אנחנו פשוט רוצים לעשות את האינטגרל. אוקיי? כאילו, כנראה שזה משהו שאני כאילו חסר לי. טוב, תודה. אוקיי, אז אולי נדבר אחרי השירוע על זה קצת. תודה רבה. אין עוד מה. אוקיי, עוד דוגמה. יש לנו פה y בריבוע, x בריבוע y תק, מינוס 2xy, מינוס 2xy, וזה שווה 1 חלקי x, וקודם כל אנחנו כותבים את זה בצורה של ה... של yx שווה fx כפול y פלוס gx, so זה אומר שפה אנחנו צריכים לחלק ב-x בריבוע, נכון? x בריבוע, זה אומר זה 2 חלקי x, 2 חלקי xy, ופה יש לנו 1 חלקי x לחלק ב-x בריבוע, זה 1 חלקי x בחזקת 3. ועכשיו אנחנו רואים שזה הפונקציה f של x, וזה הפונקציה gx, ואנחנו רואים עוד פעם שזה לא הומוגני, ואנחנו משתמשים את המתכון שלנו, שקודם כל אנחנו צריכים למצוא את ה... את הפונקציה הקדומה של fx, או fx זה 2 חלקי x, מה הפונקציה הקדומה של f קטן של x? 2 ln x, נכון? 2 ln x, ומה נשאר? זה רק לקבל את ה-h של x, h של x זה... האינטגרל של 1 חלקי x בחזקת 3, נכון? זה ה-gx שלנו. e עכשיו בחזקת מינוס הפונקציה הקדומה, פונקציה הקדומה של fx, זה מינוס 2 ln x dx, ומה זה e בחזקת מינוס 2 ln x? 1 חלקי x בריבוע. נכון. זה... x בחזקת 3, ו-e בחזקת מינוס 2 ln x, זה פשוט x בחזקת מינוס 2, dx, אנחנו עושים את האינטגרל, זה עכשיו 1 חלקי x בחזקת 4, וצריכים גם לחלק במינוס 4, נכון? זו 1 מינוס... 1 חלקי 4. אוקיי, אז עכשיו קיבלנו את הפונקציה הקדומה, קיבלנו את ה-fx. עכשיו ראות שמה את הסמיילי פה. את רוצה להגיד לנו את הפתרון, ראות, של yx? קיבלנו הכל, קיבלנו את הפונקציה הקדומה, קיבלנו את hx. אוקיי, מישהו רוצה? מה הפתרון שלנו? כן, אני אשמח לנסות. כן? אפשר לנסות? כן, כן. אוקיי, שנייה, תסתכל על הנוסחה. אוקיי, אז הנוסחה צריכה להיות, אוקיי, אז h, אנחנו יודעים שזה, אוקיי, שנייה, אינטגרל של 1 חלקי x בשלישית, כפול x בחזקת מינוס 2 dx, שנייה, כל זה כפול e בחזקת
אמרנו ש-F גדול, כמה תנוף גדול? בחזקת 2 לן X, אז אפשר כך לפשט את זה. כן. ופלוס C כפול E בחזקת הפונקציה הקדומה FX, עוד משהו, זה 2 לן X, אז בטח אפשר לפשט את זה. כן, אבל מה, עכשיו קיבלנו כבר FX וקיבלנו גם HX, אוקיי? אז מה הפתרון? נציב את זה פשוט, פשוט נציב את זה בנוסחה, אז עכשיו נציב את זה. כן, כן. אז C, E בריבוע כפול X, פלוס... קודם כל, C יהיה בחזקת הפונקציה הקדומה. הפונקציה הקדומה זה 2 ln X, נכון? נכון, אבל נוכל בעצם להמיר את E בחזקת ln X ל-X פשוט. כן, אחר כך. קודם כל אנחנו כותבים את זה, אחר כך אנחנו... E בחזקת 2 ln X, פלוס... עכשיו יש לנו את h, אז h זה אינטגרל. לא, עשינו את האינטגרל כבר. אתה רוצה לסבור את האינטגרל? חכה רגע. מינוס רבע חלקי, כפול 1 חלקי x ברביעית. נכון. שאני מסתכל. כפול e בחזקת 2 כפול ln x. נכון. אז עכשיו אנחנו כותבים את זה יותר יפה. c, אורי. x בריבוע. אוקיי, C כפול E בריבוע כפול X. X בריבוע, נכון? נכון. כן, E X בריבוע. מינוס רבע כפול X, 1 חלקי X, מינוס רבע כפול 1 חלקי X ברביעית, כל זה כפול X בריבוע. זאת אומרת, זה יצא 1 חלקי, זה יצא מינוס 1 חלקי R כפול 1 חלקי X בריבוע, לא? נכון, נכון. כי יש X ברביעית במחנה. נכון. וסיימנו. זה הפתרון. C x בריבוע מינוס 1 חלקי 4 x בחזקת מינוס 2 או 1 חלקי x בריבוע וזה הפתרון אוקיי? לא קשה, נכון? זה מאוד שיטה 5 אני מאוד אוהב את השיטה הזאת אוקיי, עוד דוגמה אחרונה דוגמה ג' יש לנו פה x, y tak, פלוס 1 פלוס x, y שווה e בחזקת x. אוקיי, אתם רואים כבר שמתי המאדר כזה, כזאת הומוגני? נסדר אותו אולי קודם, לא? לא, אם אני כותב פה 0, אוקיי? אם אני כותב פה 0, אתם רואים שזה הומוגני, אוקיי? אבל אם אני כותב פה e בחזקת x, זה לא הומוגני, אוקיי? אז קודם כל אנחנו כותבים את את המאדר מצורה fx y פלוס gx, נכון? תמיד אתם מתחילים עם זה. אז אנחנו צריכים לחלק ב-x פה, וצריכים להביא את ה-1 פלוס x y לצד ימין. אז אנחנו מקבלים פה 1 פלוס x חלקי x, וגם מינוס, כי עברנו לצד ימין, פלוס e בחזקת x חלקי x. נכון, עכשיו קיבלנו... אין בעיה עם המקרה של x שווה 0? אוקיי, x, כן. זה קצת בעיה עם x שווה 0, אבל אנחנו עושים את זה ש-x לא שווה 0, אוקיי? x לא שווה 0. פה קיבלנו את fx, וכל זה שווה gx. ועכשיו עוד פעם את המתכון שלנו. fx שווה מינוס 1 חלקי x פלוס 1, זו הפונקציה הקדומה. מה הפונקציה הקדומה? 1 חלקי x. קודם כל זה ln x. פלוס x, נכון? זה הפונקציה הקדומה. ו...
עכשיו אנחנו משתמשים את הפונקציה הקדומה פה באינטגרל של hx, hx זה האינטגרל של gx, g of x, זה e בחזקת x חלקי x, e בחזקת מינוס הפונקציה הקדומה של fx, זה אומר זה ln x פלוס x, ו... dx, ועכשיו זה האינטגרל ex חלקי x, e בחזקת ln x, זה פשוט x, נכון? ומה נשאר זה רק ex, dx, אז אנחנו יכולים לצמצם את ה-x פה, אנחנו מקבלים פה e בחזקת שתי x, והאינטגרל של e בחזקת שתי x, e בחזקת שתי x חצי, וזהו, אוקיי? אז הפתרון שלנו זה c, e בחזקת הפונקציה הקדומה, מינוס ln, ln x פלוס x, פלוס את ה-h of x, h of x זה e בחזקת 2x חצי, ועוד פעם e בחזקת ln x פלוס x, ואנחנו כותבים את זה קצת יותר יפה, זה פה c חלקי x, אוקיי? c חלקי x, e בחזקת מינוס x, פלוס e בחזקת 2x חלקי 2, עוד פעם כפול 1 חלקי x, ו-e בחזקת מינוס x, וזה c חלקי x, e בחזקת מינוס x, פלוס 1 חלקי 2x, ו- 2x מינוס x זה e בחזקת x, וסיימנו, אוקיי? c אלמנט. טוב, מספיק, אה? עם הדוגמאות האלה. הבנתם שאתם רק צריכים להשתמש את המתכון פה, שכתבנו פה, סיכום שיטה 5. אוקיי. רואי, אתה יכול להשתיק את כולם, יש רק סטטיק כזה ממיקרופון של אנשים. מה עם המיקרופון? הרעש כזה? יש רעש? רעש סטטיק כזה, כן. כן, יש רעש של המחשב שלי. כי אני צריך להקליט עכשיו דרך המחשב, וזה קצת לוקח CPU, ובכלל זה הוא תמיד... זה מיקרופון של איזה אנשים, זה הוונט של המחשף, סליחה. אוקיי, אבל שומעים אותי, נכון? זה קצת מפריע, אבל שומעים אותי, אוקיי. אז אני מצטער. אוקיי, אז עכשיו דיברנו על משוואות כאלה, משוואות מדרים ליניאריים לא הומוגניים, לא הומוגניות, ליניארית ולא הומוגניות. אז עכשיו אפשר לדבר על משהו יותר כללי, אוקיי? אז אם יש לנו פה מדר מהצורה y-tac, שווה fx, y פלוס gx, okay, זה היה מה שדיברנו על זה בשיטה 5, אבל אם אנחנו כותבים פה כפול y בחזקת k, okay, זה הכי כללי מהמדרים האלה. עכשיו אנחנו למדנו כבר על המקרה k שווה 0. מה זה אומר אם k שווה 0?
אנחנו פשוט מקבלים עכשיו מדה הומוגנית, אוקיי? אורי, אנחנו מקבלים מדה הומוגנית. לא הומוגנית. שיטה חמש, לא. שיטה חמש. שיטה חמש, כן, לא הומוגנית. So, מדה ליניארית. ליניארית מסדר ראשון. ולא הומוגנית. זה פשוט שיטה חמש שרק למדנו. Okay. עכשיו מה קורה אם k שווה 1? אם k שווה 1, אנחנו מקבלים עכשיו מדה ליניארית, ליניארית, מסדר ראשון, אבל הומוגנית. Okay. כי עכשיו יש לנו גם gx כפול y, אוקיי? Okay? אנחנו... יש לנו y tag שווה fx y, אבל גם פלוס gx כפול y. אז אפשר לכתוב את זה ככה, שזה y שווה עכשיו fx פלוס gx, אבל זה גם פונקציה, אוקיי? זה גם פונקציה של x, ואנחנו קוראים את הפונקציה פה... u קטן של x, אוקיי, so, בסוף y tag שווה u קטן של x כפול y, אוקיי, זה המשוואה שלנו, ואנחנו רואים שזה הומוגני, אוקיי, זה הומוגני, וזה, דיברנו על זה בשיטה 3, נכון? על הפתרון של, של mother ליניארית הומוגנית, so, אם y tag שווה ux y, זה שיטה 3, הפתרון, התחלנו עם זה פה, okay. זה המשוואה משיטה 3, so במקום fx אנחנו כותבים פה ux, so זה הפתרון זה y שווה למדה e בחזקת הפונקציה הקדומה של u, ולמדה עכשיו פשוט מספר, okay? וזה היה שיטה 3, okay? זה במקרה ש-k שווה 1. עכשיו מה קורה אם k לא שווה 0 ולא שווה 1? זה השאלה. כי k לא שווה 0 ולא שווה 1, וזה בדיוק השיטה 6 שלנו. שיטה 6, ואנחנו קוראים את המשוואות האלה, משוואות ברנולי, okay, מיעקב ברנולי, אתם מכירים את המשפחה ברנולי, נכון? גם האבא וגם שני האחים היו מתמטיקאים, ומסטטיסטיקה, שמעתם על הברנולי טרייל ו... כל הדברים האלה בסטטיסטיקה, נכון? זה מי, אני לא בדיוק סוחר אם זה מיעקב או וילהם או לא יודע, יש הרבה דברים שהם עשו. אוקיי, אז זה משוואה ברנולי והראשון ש כתב את הפתרון של המשוואות האלה היה יעקב ברנולי מ-1654 עד 1705, וזה
נשווה בנולי בכללי, fx כפול y פלוס gx y בחזקת k. אוקיי? טוב, מה אנחנו עושים? אנחנו למדנו משהו על שיטה 5, נכון? בשיטה 5 למדנו איך לפתור את המשוואה בלי ה-y בחזקת x, y בחזקת k, נכון? So, זה קצת מפריע, נכון? ה-y בחזקת k. אתם מסכימים? אז מה אנחנו עושים? נפטרים מזה. So, אם זה משוואה פלי ה-YK, זה יפה, נכון? רק למדנו איך לפתור את המשוואות האלה. עכשיו יש לנו פה Y בחזקת K. אולי אנחנו פשוט מתחילים עם, לחלק המשוואה הזאת עם Y בחזקת K, אוקיי? נראה מה קורה. מה קורה פה, אנחנו מקבלים y tak, y בחזקת מינוס k, נכון? שווה fx, פה יש לנו y בחזקת 1 מינוס k, פלוס gx, נכון? יפה, קיבלנו gx פלי ה... ה-YK, המצפן הזה, אבל עכשיו יש לנו עוד בעיה פה. מה הבעיה? שפה במקום Y, קיבלנו Y בחזקת 1 מינוס K, נכון? קצת מעצבן, אבל אפשר להגיד ככה, אוקיי? במקום ה-Y בחזקת 1 מינוס K, אני כותב את Z, ששווה y בחזקת 1 מינוס k. אז אנחנו... רגיל, ואז מוציאים את השורש הזה? זה הרעיון? כן, לאט לאט. אז קודם כל אנחנו נבצע הצבא. זה אנחנו במקום y בחזקת 1 מינוס k, אנחנו כותבים z. אוקיי, עכשיו יש לנו פה, סיימנו עם הצד ימין, אוקיי? זה fx כפול z. אנחנו גם צריכים את הנגזרת של y, נכון? פה יש לנו נגזרת של y. מה קורה אם אני כותב פה את הנגזרת של z? מה הנגזרת של z? 1 מינוס k כפול y במינוס k כפול y tag. כן, למה זה וייטק? כלל השרשרת. נכון. זה הנגזרת פנימית, נכון? של הוואי. כי גם וואי פונקציה של אקס, ווואי, זה יפה, זה יפה. עכשיו יש לנו פה, רגע. יש לנו פה y tak כפול y בחזקת מינוס k, וזה גם כתוב פה, אוקיי? עכשיו קיבלנו משהו בלי y, אוקיי? אתם רואים את זה? במקום y tak כפול y בחזקת מינוס k, אני יכול לכתוב מה? z tak k 1 מינוס k, אוקיי? וזה שווה fx במקום y בחזקת 1 מינוס k, קיבלנו z פלוס gx. יפה או לא יפה? בלי y, הכל בלי y עכשיו. וזה בדיוק מהצורה של שיטה 5, אוקיי? כולם רואים את זה? זה שיטה 5, ולמדנו כבר איך לפתור שיטה 5. Good. So, אם
אנחנו כותבים פה Z טק שווה 1 מינוס K, אני פשוט עובר את ה-1 מינוס K לצד ימין, so FXZ פלוס 1 מינוס K GX, so, ואני קורא את כל הפריפקטור כזה, F בר של X וכל הפריפקטור, וכל זה, זה G בר של X, עכשיו אני יכול להשתמש שיטה 5, אבל במקום Y אני משתמש Z, so עבור Z. והפתרון שלנו זה Z שווה C, E בחזקת הפונקציה הקדומה של F בר, זה F גדול, בר של X, פלוס HX, גם כפול E בחזקת F בר של X, ועשי מספר, וזה הפתרון של המשוואה ברנולי, בוודאי בסוף אני גם צריך לכתוב את זה, שפונקציה של y, נכון? פונקציה של y, so f tak bar של x שווה f bar, f קטן, bar של x, ו-hx זה פשוט האינטגרל של g bar של x, e בחזקת מינוס f בר של x dx, ואחרי שקיבלנו z, אנחנו רק צריכים לפתור הכל ל-y, וסיימנו, אוקיי? וסיימנו עם זה. אוקיי, כמה דוגמאות? אנחנו אחר כך פשוט נציב את ה-y במקום ה-z ונסיים את הפתרון אחרי שכבר גילינו את ה-z. כן, כן. בסוף אתה צריך, כן, אתה צריך לכתוב את זה מצורה y שווה משהו, כן? לפעמים זה לא... אז בעצם הכללה... כן, גיא, מה? לא, סליחה. אני אומר, השיטה הזאת היא כאילו, היא הכללה כללית כאילו לשיטות שראינו קודם, חוץ מלמקרה ש-K שווה 1 בעצם, נכון? נכון, נכון. אז יהיה חלקי 0. זה יותר כללית, זו שיטה 5, שיטה 6 ושיטה 5, שיטה 3, שיטה 5 ושיטה 6, אלה אותה שיטה, אוקיי? אותה שיטה, תלוי מה ה-K. לא, אבל שיטה 3 לא נכללת פה, כי שיטה 3 מדברת כש-K שווה 1, ובמקרה הזה אם K שווה 1, אנחנו נחלק ב-0. כי אנחנו עושים Z טאג חלקי 1 מינוס K. שיטה 3 היא כאילו נפרדת. שיטה 3 עם... כן, אתה צודק. אוקיי, כן, זו 5 ו-6, זה אותו שיטה, אוקיי? זו אותה שיטה, ועם שיטה 3 זה לא כל כך עובד, כי למדה פה לא פונקציה, אבל רק מספר. אתה צודק, אוקיי. גוד, אבל בדף נוסחות יש לכם גם פתרון של שיטה 5 וגם פתרון של שיטה 6, אבל רק שאתם יודעים שזה מאוד דומה, אלה השיטות מאוד דומות. אוקיי, אז עכשיו נדבר על דוגמה. דוגמה א', יש לכם x, אוקיי? ו-x זה יחס האנשים החולים
לאוכלוסייה. אוקיי, איזה כיף, אנחנו עוד פעם נדבר על קורונה. אוכלוסייה, ו-Y זה היחס האנשים, אנשים הבריאים. הבריאים לאוכלוסייה, ו... so בוודאי x פלוס y שווה 1, ועכשיו הדינמיקה של החולים ובריאים לאוכלוסייה, אפשר לכתוב את זה מאוד פשוט במשוואה כזה, שהנגזרת של השינוי של הבריאים שווה הפרמטר אלפא x כפול y, אוקיי? או אלפא y 1 מינוס אלפא y כפול 1 מינוס y, וזה משהו מאוד מפורסם, וקוראים את זה את ה logistic map או logistic differential equation. אוקיי, זה משהו מאוד משוואה ש בדרך כלל שיעורים בקאוס מתחילים עם המשוואה הזאת, אוקיי? עם המשוואה הזאת, כי זה משוואה מאוד פשוטה שאתם מקבלים קאוס, אוקיי? So, אם בעוד שנתיים אתם בקורס שלי בפיזיקה חשיבות computational physics, אנחנו נדבר על המשוואה הזאת. אוקיי, so קודם כל אני כותב את זה ככה. עכשיו ה-y לא פונקציה של x אבל פונקציה של t, אוקיי, okay. yt זה alpha y. אני רק כותב את זה עכשיו מהצורה של שיטה 6, אוקיי? So alpha y מינוס alpha y בריבוע, אוקיי? אז אתם רואים שזה ברנולי, למה? למה זה ברנולי? נוציא גורם משותף, לא? alpha y. k שווה 2. אוקיי, כן, יונתן, k שווה 2, אוקיי? אתה צודק, אבל תשובה פשוטה, k שווה 2, ואנחנו רואים שזה ברנולי, אם, אוקיי, הפונקציה, עכשיו האלפא, בדרך כלל האלפא פונקציה של t, אוקיי, אבל בדוגמה הזאת אנחנו מדברים על אלפא קבוע, אוקיי? אבל בדרך כלל אלפא פונקציה של t, ופה יש לנו gt, אוקיי? gt, ואנחנו משתמשים אותו טריק מלמעלה, שבמקום y, במקום y, אנחנו כותבים z, מבצע z שווה y בחזקת 1 מינוס k. עכשיו מה, ה-k שווה 2, נכון? רק אמרנו ש-k שווה 2, אז זה אומר ש-z 1 חלקי y, אוקיי? או y בחזקת מינוס 1. ומה הנגזרת של... אני גם כותב את הדוט פה,
y dot, כי זה פונקציה של, של t, נכון? פונקציה של t, זו הנגזרת של y ל-t זה y dot. So, z dot זה מינוס y בחזקת מינוס 2, כפול הנגזרת פנימית, y dot, וזה שווה, אנחנו מסתכלים את, את השורה הזאת, 1 מינוס k fx z פלוס 1 מינוס k gx, אוקיי? אנחנו כותבים את זה, 1 מינוס k, f t z פלוס, מה עוד יש לנו פה, 1 מינוס k gx, אוקיי? אתם, או gt, 1 מינוס k, 1 מינוס k gt, ואוקיי, אנחנו יודעים ש-k שווה 2, זאת אומרת, 1 מינוס 2 זה מינוס, ft, ft זה אלפא, וz נשאר, פלוס עוד פעם, 1 מינוס k זה מינוס 1, מינוס 1, אבל gt עכשיו מינוס אלפא, אוקיי? מינוס אלפא, זה אומר זה פלוס אלפא. פלוס אלפא, וזה ה-f בר של t, זה ה-g בר של t, ואנחנו צריכים למצוא את הפונקציה הקדומה, פונקציה הקדומה של f. זה משנה שקבעת את g של t שהוא גם כאילו עם מינוס? So אתה מקבל מינוס 1 מ-1 מינוס k, נכון? ומינוס 1 גם מה-GT. כן, לא, זו הייתה השאלה שלי, שזה, אם זה משנה שמלכתחילה בחרתי שה-G של T שלי הוא מינוס אלפא, אם לא... כן, כן, אתה צריך, כן, אתה צריך לקחת הכל, כי הצורה היה Y, y tak fxy plus gx, אוקיי? ואתה צריך לקחת הכל פה, אוקיי? אוקיי, תודה. יש לי שאלה. ה-g גג x זה הכל ה-1 מינוס k כפול gx, או שזה רק ה-1 מינוס k? אני קצת התבלבלתי. לא, זה הכל. זה הכל, ואין אחרי ה-G גג X שום דבר, נכון? So כל מה שכתוב פה זה ה-G גג, וכל מה שכתוב פה זה ה-F גג, אוקיי? אוקיי, סבבה, תודה. כן, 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 תודה. So עכשיו, מה הפונקציה הקדומה של מינוס אלפא? מינוס אלפא T. כן, מינוס אלפא t פשוט. מינוס אלפא t. ואנחנו רק עושים את האינטגרל פה. G בר, G גג זה אלפא, נכון? כפול e בחזקת מינוס הפונקציה הקדומה של f זה אלפא t. dt. וזה פשוט e בחזקת alpha t. So הפתרון שלנו זה c e בחזקת מינוס alpha t פלוס ht, ht קיבלנו פה זה e בחזקת alpha t כפול e בחזקת מינוס alpha t. So זה בוודאי e בחזקת מינוס alpha t פלוס 1. עכשיו אנחנו צריכים את לכתוב את זה מצורה y. אז אנחנו יודעים ש-y פשוט y בחזקת מינוס 1, אוקיי? זה 1 חלקי z. אז כל זה זה שווה 1 חלקי
אחד חלקי אחד פלוס C E בחזקת מינוס אלפא T. זה הפתרון שלנו, אבל עכשיו אנחנו גם צריכים לדעת, כי זה בעיה פיזיקלי, אנחנו גם רוצים לדעת מה זה C, מה הקבוע פה, ואיך אנחנו מקבלים את הקבוע? צריך נייד חלה. נכון. אם X1 אז Y0, הפוך. נכון, נכון, נכון. אז ניתן ה-E, אנחנו משתמשים את T, T שווה 0, T שווה 0, ניתן ה-E, התחלה, התחלה, ש-T שווה 0, אוקיי, זה כמה אנשים בריאים בהתחלה, אוקיי? כמה אנשים בריאים בהתחלה, זה y0, וכמה זה? לא יודע איך התחלנו, כולם היו חולים בהתחלה, כולם היו בריאים בהתחלה. אני איך שאחד, כולם בריאים בהתחלה. כן, זה שאלה טובה, אבל רק אם אתם מסתכלים על הפתרון פה, מה קורה עם t שווה 0? אחד. C פשוט יישאר, יישאר כסי למטה, 1 פלוס C. נכון, נכון, אוקיי? זו 1 חלקי 1 פלוס C, זה אומר ש-Z שווה 1 חלקי Y0 מינוס 1, אוקיי? זה הקבוע שלנו, שפונקציה של Y0. זו, כל הפתרון שלנו פשוט 1 חלקי, 1 חלקי, 1 פלוס, עכשיו C, C זה Y0 בחזקת מינוס 1, מינוס 1, ו-E בחזקת מינוס אלפא T. וזה הפתרון שלנו. זה הפתרון של המשוואה לוגיסטית. Okay. ואם אתם עושים בדיקה שאם T הולך ל-0, אנחנו מקבלים Y שווה Y0, נכון? כמו למעלה. ומה קורה אם T אינסוף? Y שווה 1. מה זה אומר? Y שווה 1? שבסוף כולם ידבקו, לא? לא, הפוך. כולם? יהיו בריאים. בעזרת השם. זה מה אנחנו רוצים, נכון? כולם בריאים. אוקיי. אז יש זה מאוד מעניין, המשוואה הזאת. אז אם אתם מסתכלים בוולפרם את הסימוליישנס של הלוגיסטיק אקוויישן. אז אני כתבתי פה את הלינק, אז אתם יכולים לשחק קצת, וזה מאוד מעניין, זה שנייה. נו. אז פה במקום x0, במקום y, יש לכם, או במקום x, אוקיי, החולים, לא רגע, x, x of t פה, x of t, זה הבריאים, אוקיי? So x0 זה הבריאים בהתחלה, ובמקום אלפא הם משתמשים R פה. לא יודע אם אתם רואים את זה פה. R, אוקיי? R זה אלפא, זה הפרמטר של המשוואה לוגיסטית. זה אומר משהו כמו... זה
זה המקדם הדבקה? מה? זה המקדם הדבקה? כן, כן, זה כמו, לא, זה כמו החיסון. הבראה בעצם. מקדם הבראה. כן, זה כמו כמה אנשים קיבלו את החיסון, לדוגמה. אוקיי? זה מאוד פשוט, זה מאוד פשוט. אנשים לא משתמשים את זה במשחת הבריאות, אוקיי? זה רק סתם. לא יודע למה זה לא עובד פה. משהו... רציתי להראות לכם קצת, אבל זה לוקח הרבה מדי זמן. לא, לא כדאי. אתם יכולים לשחק מה קורה אם יותר אנשים מקבלים את החיסון, ואף אחד לא מקבל את החיסון, וכל הדברים האלה. אוקיי, סליחה, זה לוקח הרבה מדי זמן, אבל יש לכם פה את הלינק, וכיף לשחק קצת עם הסימולציה כזה. אוקיי, אז עוד דוגמה. רציתי לדבר על עוד דוגמה בית. יש פה y tak פלוס y חלקי x שווה x בריבוע פלוס 4 y בחזקת מינוס 2. וקודם כל אנחנו כותבים את זה מצורה ברנולי, y tak שווה מינוס 1x, מינוס 1x y, אנחנו פשוט כותבים את y חלקי x בצד השני, פלוס x בריבוע פלוס 4 y בחזקת מינוס 2, אתם רואים שזה ברנולי עם k שווה מינוס 2, ו-1 חלקי x או מינוס 1 חלקי x זה הפונקציה fx, ו-x בריבוע פלוס 4 זה הפונקציה gx, ואנחנו כותבים קודם כל את ה-z ששווה y בחזקת 1 מינוס k, אנחנו יודעים ש-k שווה מינוס 2, זה אומר z שווה y בחזקת 3. עכשיו אנחנו גם צריכים את הנגזרת של z, לא צריכים את זה, כתבנו את זה כבר פה למעלה, אתם לא צריכים לכתוב את זה כל הזמן, אנחנו קיבלנו את z, ש-z tak שווה 1 מינוס kfxz פלוס 1 מינוס kgx, אנחנו פשוט כותבים את זה. z tak שווה 1 מינוס kfxz פלוס 1 מינוס kgx, עכשיו אנחנו כותבים את זה אם אנחנו משתמשים ש-k שווה מינוס 2, 1 מינוס מינוס 2 זה 3, במקום fx קיבלנו מינוס 1 חלקי x, מינוס 1 חלקי x כפול z, פלוס 3 עוד פעם, ובמקום gx אנחנו כותבים x בריבוע פלוס 4, x בריבוע פלוס 4, וזה ה-f גג שלנו, וזה ה-g גג שלנו, ועכשיו אנחנו מקבלים את הפונקציה הקדומה, מינוס 3 חלקי x, מה הפונקציה הקדומה של זה? מינוס שליש לאן. נכון. שלוש, נכון? שלוש כפול לאן אקס. מינוס שלוש כפול לאן אקס.
אנחנו משתמשים פה את את אנחנו משתמשים את הפונקציה הקדומה באינטגרל של hx. So, מה זה g בר, g גג של x זה 3, x בריבוע פלוס 4 כפול e בחזקת מינוס הפונקציה הקדומה. מינוס מינוס זה פלוס זה 3 ln x dx. אנחנו רואים כבר שזה x ב3, x בחזקת 3, נכון? זה x בחזקת 3. ופה אפשר לכתוב את השלוש לפני האינטגרל, ויש לנו פה x בריבוע פלוס 4 כפול x בחזקת 3 dx, וזה אינטגרל מאוד פשוט. So x בחזקת 5, האינטגרל של זה זה x בחזקת 6 חלקי 6, פלוס x בחזקת 4, חלקי 4 זה x בחזקת 4, וזהו. כן, אפשר לכתוב את זה כאן ככה, x בחזקת 6 חצי פלוס 3 x בחזקת 4, וסיימנו עם ה-hx. זה הפתרון שלנו, פתרון שלנו z שווה c, e בחזקת הפונקציה הקדומה, זה מינוס 3 ln x פלוס עכשיו h of x, h of x זה x בחזקת 2, קיבלנו את זה פה, פלוס 3 x בחזקת 4, עוד פעם, e בחזקת מינוס ln x, ואנחנו יודעים ש-e בחזקת מינוס ln x זה x בחזקת מינוס 3 פלוס. עכשיו x בחזקת 6 כפול x בחזקת מינוס 3 זה x בחזקת 3 חצי פלוס 3x, נכון? 3x. ועכשיו זה z, אבל אנחנו גם יודעים ש-z שווה y בחזקת, y בחזקת 3, נכון? כתוב פה. y בחזקת 3, אז אנחנו פשוט צריכים לקחת את השורש, שורש שליש, איך? שורש שליש? אומרים את זה ככה? שורש שלישית. So y שווה c x בחזקת מינוס 3 פלוס x בחזקת 3 חלקי 2 פלוס 3x ושורש שלישית, וזהו, זה הפתרון שלנו. וטוב, סיימנו עם שיטה 6 בשבוע הבא. יש שיעור בשבוע הבא? או אני חושב שלא. יום העצמאות נראה לי. אז זה כבר שבוע הבא, יום העצמאות. למה הוא ללמוד? אוקיי. טוב, אז פעם הבאה אנחנו מתחילים עם שיטה 7. טוב, יש שאלות? אפשר שאלה? כן, יש שאלה. תודה. קודם כל, השלושה שווים מהם ביחס האנשים החולים לאוכלוסייה, בדוגמה א', זה כן. בעצם כמו להגיד, הגדרנו את זה, זה בעצם הגדרנו את X להיות? כן. זה המשמעות כן, של זה? כן, okay. כן. ואיך הגענו למשוואה פה של logistic differential equation? איך הגענו לזה? זה כאילו היה ידוע לנו או שזה כאילו... זה נתון, לי? כן, זה נתון. זה, זה מודל מהתיאוריה הקאוס, אוקיי? מודל הכי פשוט של התיאוריה הקאוס. אוקיי, סבבה, נבדוק אם יש לי פה עוד משהו בינתיים. שניונת, אני אסתכל. אתה תעשה עכשיו את כל ההרצאות דרך זום? מה? אתה תעשה עכשיו ככה את כל ההרצאות דרך זום? אני עוד לא יודע. עכשיו בשבוע שעבר קיבלתי את החיסון השני שלי, וגם
וגם...